השלום והברכה לצופות ולצופים של ערוץ טוב. כאן מוטי קדר. הזקן שאתם רואים זה זקן של תשעת הימים הראשונים של חודש אב. היום ערב תשעה באב. נקווה שהעתיד יהיה הרבה יותר טוב מאשר העבר של 19 מאות שנים. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין אתכם לבלות איתנו שני ימים ולילה אחד במלון בראון בתל אביב, ברביעי ובחמישי לספטמבר הקרוב, יחד עם היחידה ואני בתוכה, ואפשר להירשם, מתחת לנגן יש לחיץ להירשם, אנא הרשמו. נמצא איתנו היום דוקטור מאיר ג'וודנפר, חוקר איראן פה בישראל. השלום וברכה, רבי מאיר. תודה רבה, שלום, בוקר טוב. אנחנו מן הסתם מרוכזים במה שקורה עם האיראנים והתגובה שמתמהמהת מהם, שעצם ההמתנה זה חלק אולי מהעונש שמענישים אותנו, שאנחנו לחוצים כמו דיבל בתוך קיר ולא יודעים מה יהיה, כן, בערב תאמר מה יהיה בוקר, בבוקר תאמר מה יהיה בערב, מה שנאמר בפרשת הכללה. ואנחנו, הציפייה שלנו מורטת את העצבים שלנו, שלא לדבר על התקשורת, מה שהיא עושה לנו. מה בראש שלהם? הם כן? הם לא? הם אולי? מה הם רוצים לעשות פה? קשה מאוד לדעת, פרופסור קידר, זאת לא החלטה קלה בשביל המנהיג העליון. מצד אחד, הוא יודע שאם הוא יגיב, תהיה גם תגובה ממדינת ישראל, וזה יכול להשפיל אותו אפילו יותר ממה שקרה לאסמאעיל הנייה, שלפי מקורות זרים יש אלה שאומרים ישראל עשתה את זה. מצד שני, הוא מפחד גם מהנוכחות של ארצות הברית באזור. מטוסים כמו F-22 חמקנים ונוכחות, אני חושב, ללא תקדים מאז לפחות 7 באוקטובר פה בארץ, פה באזור, זה גם ממש מדאיג את המשטר האיראני. אבל מצד שני, הוא יודע שאם הוא לא יגיב, כל החברי קואליציה שלו, מה שקורה resistance front, הציר ההתנתקות, מהוואר מורה ומת בפרסית, יגידו שיכול להיות שהראש של הציר הוא מפחד, וזה הולך לפגוע בתדמית של איראן מול כל הקליינטים של המשטר באזור. וגם משטר כמו איראני, משטר כמו משטר של עלי חמינאי באיראן, הוא תמיד משתמש בתדמית שהוא בעל כוח באיראן, ויש לו מונופול של כוח, ולא מפחד מאף אחד, והוא מנצל את זה כדי לדכא את העם האיראני. ואפיל, אבל אם הוא לא יתקוף את ישראל, זה הולך לפגוע בתדמית ההרתעה של המשטר מול העם. אז יגידו באיראן, הנה, המשטר שהוא כל כך חזק מולנו, הוא מפחד מישראל. כמו שהיו אומרים על חאפז אל-אסד, שהוא היה אריה בביירות, מאז שהוא היה, בזמנים שהיה בביירות הסורים, אבל אריה בביירות, אבל ארנב בגולן. וזה גם לתת, וזה גם יכול לטווח ארוך לתת יותר תעוזה לעם האיראני, כדי לאתגר את המשטר. אז הוא, זאת לא החלטה קלה, וזה קשה מאוד להגיד אם הם יגיבו. מה שרציתי לשתף אותך זה איזשהו מידע שהגיע אליי מאיראן, שאומר כך, שכל מה שקרה עם הנייה זה בכלל לא מה שהם אומרים, אלא משהו אחר לחלוטין. הוא הגיע לאיראן, לטהרן, בין השאר בשביל לבקש נשק, תחמושת, שיספקו לו עוד פעם כדי לעמוד כנגד ישראל בעזה. והיה לו פגישה עם כמה פקידים, והיה שם ויכוח גדול. הם טענו שכל המלחמה הזאת, חמאס התחילו
את המלחמה שלא ברשות האיראנים, לא הודיעו לאיראנים, הפתיעו את האיראנים, ביישות האיראנים בכך שהתחילו כזאת מלחמה, ובעצם בזבזו את כל הנשק שהאיראנים נתנו להם לאורך שנים, את האימונים, את הכסף, את הציוד ואת הכל. ובעצם אמר לו מישהו שם בפגישה, התחלתם מלחמה פרטית שתהיה לכם בהצלחה. זאת אומרת, תשכחו מאיתנו. הנייה מאוד התעצבן והוא האשים אותם בבגידה. והוא בעצם אמר להם, אתם לא עשיתם כלום. מאז שפרצה מלחמה לפני כמעט 10 חודשים אז זה היה, לא עשיתם כלום. אפילו ירייה אחת לא יריתם אל ישראל, חוץ מאשר כשישראל פגעה לכם במישהו בדמשק, אז שלחתם כמה טילים. אבל לנו לא עזרתם. הפקרתם אותנו. וגם חיזבאללה, שפועלים על פי ההוראות שלכם, כל מה שהם עושים זה תקריות גבול פלוס. כן? לא יותר מאשר תקריות גבול. אנחנו נלחמים לבד את המלחמה של העולם האסלאמי, ואתם רוצים להיות מנהיגים. מה? אתם הפקרתם? בגדתם בנו. אז הם צעקו עליו שהוא, כשהוא מדבר עליהם בבגידה, אז אמרו לו שאתה דאעש, ואתה תכפירי, ואתה כל הגינויים הללו, והיו שם צעקות נוראות ואיומות. הוא יצא מהחדר ועזב את הפגישה, גם כן, שזה מעליב מאוד את האיראנים. והסיפור הגיע לחמינאי, וחמינאי, כן, אמר לכהני, תשמע, אדם שבא לפה בשביל להעליב אותנו, אין דרך לסלוח לו, תעשו מה שצריך. והם עשו מה שצריך. כמובן, הם אומרים שישראל עשתה ועושים את כל ההצגות והכל, אבל זה בעצם, הם עשו את כל הסיפור הזה. מה אתה אומר על התסריט הזה? כאשר אנחנו גם זוכרים שבנובמבר של שנה שעברה, משהו כמו חודש וחצי לאחר תחילת המלחמה, הייתה לו פגישה עם חמינאי להניע, וחמינאי צעק עליו. זה רויטרס סיפרו, זה לא מוטי קדר. זאת אומרת, היה איזשהו מתח אולי בין הנייה מצד אחד לבין האיראני מצד שני, לאורך כל המלחמה, למה אתם לא עוזרים לנו בצורה יותר משמעותית? מה אתה אומר על הסיפור הזה ועל המצב הזה? אני אגיד לך למה אני חושב שזה לא סביר, התסריט לא סבירה. כי האיראנים, אם קרה דבר משהו כזה, והאיראנים רצו לחסל את הנייה, הם היו בוחרים בדרך אחרת, כי הדרך שהוא נהרג, והוא עזב את העולם הזה, ממש השפיל את המשטר של עלי חמינאי. אם חמינאי רצה לחסל את הנייה, הוא היה עושה זה לא בטהרן, כי זה ממש לא נראה טוב שאורח שלו נהרג בטהרן. הוא היה עושה את זה בדרכים אחרות, כמו אתה יודע, רב סנג'אני הלך לשחות בבריחה, ופתאום הוא קיבל התקף לב, ואז שבדקו אותו, הרמה של, איך אומרים, רדיו-אקטיביטי בגוף שלו, במגבת הייתה הרבה יותר גבוהה ממה שסביר ומה שרגיל. אז אתה יודע שאפילו לא נתנו את הרופא של המשטר לבדוק את הגוף שלו ולעשות מחקר אחרי מותו של רפסנג'אני. היו עושים את זה במדינה אחרת, לא באיראן, לא בצורה שאפשר להאשים את המשטר. אני לא חושב שתסריט הזאת סבירה, לא. אגב, לפי התסריט הזה, הם כיוונו את זה לאותו יום, שזה היה כמה שעות אחרי שישראל, וזה כן פורסם, חיסלה את פואד שוקר בביירות. זאת אומרת, כן. כבר העולם היה במוד שישראל מחסלת את אויביה, או את ראשי הארגונים. שוקר בביירות, הנייה בטהרן. זה נכנס לתוך מסגרת אירועים שנשמע קצת הגיוני. ולכן... המקום לא היה נכון. פרופסור קידר, המקום לא נכון. בזה ממש, אתה יודע, בפרסית, באיראן, אנחנו אומרים מהמון הביב חודס, שהאורח הוא יקר לאלוהים. אתה יודע, לעשות דבר כזה שיש להם אורח בטהרן, אחרי ההשפעה, כל ה...
השפעה של פזשקיאן, שכולם מסתכלו, אני לא חושב שזה סביר. האיראני, משטר האיראני הרבה יותר אינטליגנטי, יש להם הרבה דרכים אחרות כדי לחסל את מישהו בלי להשפיל את עצמם. טוב, בכל מקרה זה מה שקיבלתי דווקא מאיראן. אם כן, בואו נחזור לשאלה הגדולה שלנו, זה האם להערכתך יכול להיות מצב שבמקום מבצע כמו טילים שארצות הברית יכולה לפעול כנגדו, שלא לדבר על מדינות אחרות שהן מסתובבות באזור, כמו מה שקרה ב-14 באפריל, אולי האיראנים בכלל מכינים מבצע קרקעי של פלישה לישראל, אולי מכיוון הגולן, אולי דרך ירדן, אולי מלבנון, אולי גם וגם. מה דעתך על רעיון כזה? אני לא חושב דרך ירדן זה סביר, כי אין להם מספיק כוחות. אבל אם תהיה מלחמה עם חיזבאללה, זה יכול להיות, כן, זה יכול להיות. אבל עם חיזבאללה, דרך חיזבאללה, הם שלחו כבר, לפי מה שקראתי, מיליציות, מספר גדול של מיליציות האפגנים והפקיסטנים וכל מיני מיליציות שיעיות ללבנון ולסוריה. אז זה גם יכול להיות, וזה, כן, זה חייב להדיג אותנו שאנחנו נראה הכוח רדואן או כל מיני, וגם עם המיליציות שהם, כן, נכנסו לשטח שלנו אם תהיה מלחמה נגד חיזבאללה. כי פלישה קרקעית, את זה חיל האוויר האמריקאי לא יתחיל, כן, אין טילים להפיל ואין כתבמים להפיל ואין טילי שיות להפיל, אז זה לא משהו שהקואליציה, כמו שעשתה ב-14 באפריל, עכשיו היא יכולה לעשות. מה הם יעצרו? כמה מכוניות, 4x4, טויוטות ששועטות לעבר הגולן, מרימות את הגדר, כמו שראינו בעזה או בלבנון, זה משהו שהם יכולים לעשות בלי לספוג שום דבר מהקואליציה הבינלאומית. אבל אנחנו יכולים להגן על עצמנו, יש לנו כוחות בצפון, ואם תהיה פלישה, אז כוחות שלנו בצפון, הם יטפלו בזה. כן, אבל אם זה ממש... כן, ואם יעשו זה מ-30 מקומות שונים, עם 30 טרקטורים ששועטים לעבר הגדר, אז אנחנו נטפל ב-20, נגיד. 10 כן. יחדרו ויתחילו להשתולל בגולן, בצפון. זה תסריט לא מנותק ממה שראינו ב-7 באוקטובר. נכון מאוד, נכון מאוד. אבל האיראנים גם צריכים להיזהר ממה שהם עושים. פרופסור קידר, הכלכלה האיראנית במצוקה גדולה. יש הפסקות חשמל בכל מיני מקומות. לפני שבוע הם הכריזו על יום חופש ב-13 מה-31 מחוזות של איראן, כי פשוט אין מספיק חשמל. יש גירעון של 17 גיגוואט בייצור חשמל. כדי להשוות את זה, פה בארץ כל הייצור שלנו עומדת על 25 גיגוואט, ובאיראן חסר להם 17 גיגוואט של חשמל. יש הפסקות חשמל בטהרן, זה וכל מיני מקומות, זה פוגע בתעשייה האיראנית, זה ממש מרגיז את העם, שיש אלה שאומרים שרגע, אתם רוצים להתחיל מלחמה נגד ישראל, ואנחנו אפילו אין לנו חשמל ללכת לשירותים, ולמצוא את הנייר שירותים, סליחה על הביטוי, אבל זו בדיחה בטהרן. והתעשייה של ייצור אנרגיה באיראן צריכה משהו כמו 25 מיליארד דולר השקעות, וזה ממש מאתגר את המשטר, כי לפי מקורות באיראן, בתקשורת של איראן, שפזשקיאן, הנשיא החדש, קיבל את האוצר, היו רק 170 מיליון דולר, מיליון עם מם, באוצר. זה משהו כמו מספיק לשלם את המשכורת של עובדי מדינה כמו 3-4 ימים. והאתגר הזה גם, הם לוקחים את זה בחשבון, שמחשבים מה לעשות, מה תהיה התגובה שלהם נגד מדינת ישראל.
כי ממש יש אתגרים גדולים מאוד באיראן, ופזשקיאן צריך לטפל בהם עכשיו, והמצב הכלכלי שיש אינפלציה כל כך גבוהה, אתה יודע שבזמן ראיסי, האינפלציה הממוצע כל שנה רשמית, האינפלציה הממוצעת הייתה 45%, זה ללא תקדים, מאז רפסנג'אני שזה הגיע ל-50%, אבל רק שנה אחת. העם האיראני, תקשיב, אני מישהו עשה באינסטגרם, אתה יודע, יש הרבה חוש הומור באיראן, זה אחד מהדברים שאני ממש אוהב אצלנו, לא חסר חוש הומור אפילו שהעם במצוקה. מישהו אומר שכן, אנחנו גרים באיראן, איפה מזג האוויר כמו ערביה הסעודית, המשטר כמו טליבן, ואנחנו משלמים מחירים של ניו יורק. זה, אתה לא יודע, המחירים באיראן, זה מצחיק אצלנו לשמוע את זה, אבל זה ממש, זה אחד מהדברים שהלחץ שזה מייצר אצל העם האיראני, החרדה, אתה לא יודע, פרופסור קידר, כמה יש בעיות של חרדה אצל העם האיראני בגלל המצב הכלכלי, בגלל האינפלציה במיוחד. אז זה דברים שהמשטר צריך לקחת בחשבון, ובגלל זה יש אנשים שאומרו לחמינאי, שלפי מקורות זרים שישראל עשתה את זה, ישראל שמה בפניך, מולך מלכודת. הם רוצים שאתה תגיב, ואז שהם יפגעו, שהם יגיבו בצורה יותר חזקה, ואם הם יפגעו, כמו למשל, בתשתית האנרגיה באיראן, אפילו מקום אחד, תהיה ממש פאניקה באיראן, ממש פאניקה בגלל כל הבעיות של אנרגיה מהמשטר הזה שממש קשל, זה אנשים שלא מבינים מה הם עושים, הם לא מוכשרים, בסדר, מישהו יכול להיות פרו-חמינאי, אבל בגלל השחיתות הנוראית במשטר, יש ארבעה אנשים ש... לא מגיע להם לנהל פיצוצייה, אבל הם עכשיו יושבים במקומות חשובים ומנהלים את המדינה. מאיר, אני מאוד מאוד מודה לך, כי אלה בדרך כלל הצדדים שהציבור הישראלי לא תמיד רואה אותם, אבל מי שרואה את ערוץ טוב, ואותך כמובן בערוץ טוב, משכיל הרבה יותר ויודע הרבה יותר טוב ממה שקורה בתוך איראן. תודה רבה לך, בשורות טובות, ישועות ונחמות לך ולכולנו. תודה רבה לכם, צופים וצופות יקרים. הרבה אושר לכולם. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין וקיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה אינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל, התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן אליטה חדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך, הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר, בעיקר, ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר.